מאזינים יקרים, מדבר יאיר. המתיחה הבאה מטורפת ביותר. יש הרבה שרחמו על הילד הנמתח, וגם אני אחרי ששמעתי אותה שנית, רחמתי עליו. אני אדם בעל רגשות ומצפון כמו כל אדם אחר, ויותר מזה. יש אפשרות שהנמתח עבד עליי, וזה אחד הסיבות שבחרתי להעלות את המתיחה. במידה ואתם מכירים את הנמתח, עד המקשו ממנו ליצור איתי קשר, דרך האתר. תודה, האזנה נעימה. הלו. כן. שלום, אני מדבר עם סתיו? כן. שלום סתיו, מדבר פה שלומי אלחנן, אני כמובן מאגודת הקאונטר סטרייק ישראל, אני יודע שאתה משחק קבוע במשחק הזה? כן, די הרבה. אוקיי, אתה מודע לכך שלהתקמפר זה דבר שהוא אינו חוקי? שמה? להתקמפר זה דבר שהוא אינו חוקי. אני לא התקמפרתי. אדוני, אני ראיתי אותך כמה פעמים מתקמפר, יש לי גם מספר כן, באיזה סרברים? בסרברים בעיקר של חברת לינוקס סרב. ומה הניק שלך היה? אני ניק סקיורטי. אני בלתי נראה בעיקרון. לא התקמפרתי אבל. אני ראיתי אותך מתקמפר בבי ליד הקופסאות שם בכניסה לבי, ליד המערה. באמת שלא? אני פשוט ראיתי אותך, אתה רוצה תמונות? עוד. כן, תביא לי הוכחה. אני כמובן אשלח לך תמונות אם תהיה מעוניין. אתה מודע לכך שזה כנס מאוד גבוה. מה? אתה לא רציני, זה מתיחה. לא, אדוני, אני מדבר בשיא הרצינות. אני פשוט לפני כמה דקות קיבלתי את ההתראה לך עם הפרטים, ואני מתקשר לספר לך את זה ולראות מה אנחנו עושים הלאה עם הדבר הזה, כי אתה מודע לכך שהתקמפרות, כל דקת התקמפרות זה כ1,000 שקל כנס. מה, אתה באמת על שתלת? סליחה? אתה באמת תגיד את זה? אני כמובן מטעם קאונטר סטרייק, אנחנו כמובן נתלונן עליך בתביעה משפטית, אנחנו נערב את ההורים ונראה לאיפה זה יגיע. בבקשה. מה? בבקשה תסתכל, מה? אני לא מבין. אתה מודע... אני מצטער. אז למה התקמפרת? אני לא יודע, זה יקל יותר להרוג. והבנתי. ולמה אתה משתמש בצ'יטים עם כל מיני תוספות למשחק? אני לא. אתה משתמש בצ'יטים. אני לא. אתה לא וולאק? אני לא. אתה לא וולאק? זה היה רק אימבוט, אבל זה היה ל2 דקות. טוב, אני כמובן אגיש את התלונה. נראה לי שאתה מסתלבט עליי, כאילו, אתה חושב שאני כאילו עובד עליך ואתה... אוקיי, אתה כבר תקבל את התלונה להורים. ההורים ישלמו על כך ביוקר. ההורים שלי לא בבית. בסדר, אנחנו נגיע מחר, נשלח ניידת של הקאונטר סטרייק. זה ניידת עם... יש לה את צ'קלקות צהובות על הגג. הם באים אליך הביתה ונותנים לך את הסרטים, וכמובן מזמינים אתכם למשפט. אתה מבין, זה לא חוקי מה שעשית, אתה גם... איך שהבנתי, אתה גם מחלק את הצ'יטים שלך בבית הספר. מה? בבקשה, תפסיק עם זה. מה אני אפסיק עם זה? מה, אתה עובד עליי, בבקשה. אתה עובד עליי, כאילו, אתה חושב שכאילו אתה מנסה כאילו לפקוד שאני רחם עליך? אתה לא מבין שעשית פה טעות? איזה טעות? מה? בסך הכל התקמפרתי. זה לא ייתכן. אסור להתקמפר. אני... לא להתקמפר יותר. אתה רוצה להתקמפר יותר? לא. ולמה אתה הרבה פעמים תולה לונגים באזור לונג, מביא לונגים מהירה, נכנס ברעש למערה שם? אבל זה בסדר. זה לא בסדר, אתה עושה רעש. מה, אבל... מה, אני משחק כבר חודשיים, מה אתה רוצה? הבנתי, מאיפה הורדת את הצ'יטים? זה אסור לי להגיד. אתה חייב להגיד את זה. למה? ככה, כי אתה חייב להגיד את זה. אם אתה לא אומר לי, זה יהיה קנץ יותר גבוה. לא, באמת. אם אתה לא תגיד לי, הקנץ יעלה במחיר, אז זה לא ייתכן. אתה לא אומר לי? חיפשתי בגוגל ומצאתי איזה אתר, אני לא זוכר איך קוראים לו. הבנתי, כאילו אתה עובד עליי. אני לא, חפש גם אתר, חיפשתי צ'יט. הבנתי, ואני אספר על זה להורים שלך, אתה מודע לכך. בבקשה. מה בבקשה? ההורים שלי לא עשו כלום, בבקשה, מה? אתה יודע מה הם יעשו לי? מה? אני לא יודע, אני גם ככה גרוע בצבר, בגלל הקאונטר אני מכור. בבקשה.
אתה עובד עליי באמת, כאילו? אני באמת לא אעשה עם צ'יטים ובאמת אני לא אתקמפר. מה, אתה גרוע בבית ספר בגלל הקאונטר? אז אני אדבר עם ההורים שיסגרו לך את המשחק. לא. מה לא? באמת שלא, אל תדבר. בטוח? כן. טוב, אני אפנה לבית הספר שיפנו להורים. מה? אני אגיד לבית הספר שיגידו להורים למה הציונים שלך כאלה נמוכים. אבל למה אתה כזה? למה? אני הבטחתי לך שאני לא אעשה את זה יותר. זה לא ייתכן, אבל אתה צריך לשלם את הקנס. בוא תשלם את הקנס, או שתעשה עבודות שירות. מה אתה מעדיף? מה? לא יודע. אתה חייב להגיד לי מה אתה מעדיף. אתה רוצה לחשוב על זה שאני איתך בקשר מחר? מה? אתה יכול להשתיק את הכלב שם? לא, בבקשה. מה? איך קוראים לה? אוקיי, עכשיו אני אתקשר לספר לה על כל מה שאתה עושה. שלום. ביי. צחקתם? נהנתם? רוצים עוד? כנסו עכשיו www.yairnet.co.il, אתר המתיחות מספר 1 בישראל.